עזרא, פרק ד', פסוק 70. ומאיר תחששת, כי אתה בשלב, הודדת באל, ושאר כנבות, אז תחששת, מלך פרס, וכתב על נשתבה, כתוב ארמית, תרגם ארמית. וחום בעלתיהם, ושמשי ספרה, כתבו גירה חדה על ירושלם לארתחשסט מלכה נקנמה עדיין וחום בעלתיהם ושמשי ספרה שאר כנבתיהם דינייה ואספתחייה תפלייה אפרסייה ארכביה בבלייה שושן חייה ויבוא על מיה אשאר ומיה ויגלי אסנפה רבה ויקירה ואותב המו בקריה ושמיריים אשאר עבד נהרה וחנת דנה פשן אגרת ושלחו עלוי על ארתחשסט מלכה עבדך אינש עבר נהרה וחנת ידעי לבל מלכה ויהודיה ויסליחו מלבטח עלינה אתו ירושלם קריאתה מרדתה ובישתה בניין ושורי דח תתבנה ושורי יש תכללון אני חזר ידיע דבר מלכה ביהודיה ביסליקו מלבטח עלינה אתו ירושלם קריתה מרדתה ובישתה בניין ושורש תכללו ואושיה יחיתו כעם ידיע דבר מלכה היא קריאתה דחת תבנה ושוריה השתכללון דבלו והלך להנתנון ואפתוס מלכים תהנזיר כען כל קובל ומלח חלה מלחנה וערבד מלכה להאריך לנה למחזה על דינה שלחנה והודענה למלכה די יבקר בספד אחרניה די אבאתך ותשכח בספד אחרניה ותנדע די קריאתה דך קריאה מרדה מנזיקת מלכין ובדינה השתדות עבדים בגלבה בניומת עלמה על דנה קריאת אגדך החורבת מהודעין אנחנה למלכה והיא קריאת אגדך תתבנה ושוריה השתכללון לקובל דנה חלק בעבר נהרה לאיתי לך בתגמה שלח מלכה ערום בעל טעם ושמשי ספירה ושאר כנבתיהון דייתבין ושמיריים ושאר עבר נהרה שילם ובעית משתבנה דשלחתון עלינה מפרש קורי קודמי ומני שים טעם ובקרו ושכחו די קריטת דף מן יומת עלימה על מלכים מתנסעה וברד אשתדור מתעבד בה ומלכים תקיפין הבו על ירושלם ושליטין בכל עבר נהרה ומדבלו והלך מתייב לו להון כען שימו טעם לבטלה קובריה אלך וקריאת הדך לה תתבנה
עד בניר תעמי תסם. ודבירין הבו שאלו למעבד על דנה למה יסגי חבלה לנזקת מלכין. עדיין מנדי פשיגת נשתבנה די התחששת מלכה קרי קדם ריחום שמשה ספירה קנבתיהון אזלו בבהילו לירושלם על יהודיה ובטילו המו באזרע וחיל. ודיין בתלת עבידת בית אלה די בירושלם והבת בטלה עד שנטרתם למלכות דריה ושמלך פרס. פרחי ואת נבי חגי נביאה וזכריה ברעדו נביאה על יהודיה די ביהוד ובירושלם בשום אלה ישראל עליהון. בדיין פעמו זרבה בבר שאלתי אל וישוע בר יוסדה וסריב למבנה בית אלה די בירושלם ועמיהון נביאיה די אלה מסעדין להון. בזמנה אתה עליהון תתנאי פחת עבר נהרה ושתר בוזיני וחבטיהון וכן אמרין להם נסם לכם טעם בתדנה למבנה ואושר נדנה לשכללה. עדיין כנימה אמרנה להם מנענון שמהד גובריה דידנה בדיינה בניין. ועין אלה ההוב הבד עשב יהודה ולבטילו המו עתמה ודריה ושיח ועדיין וטיבו נשתבנה על דינה. פשיח נגרתה ושלח נאי פחת עבר נהרה ושתר באוזנה וכנבתה הפסיחיה דיבה עבר נהרה עדריה ושמלכה. זגמה שלחו עלוי וקדנה יתיב בגבה דריה ושמלכה שלמה כולה. ידיע לבלה מלכה דיאזנה להוד מדינתה לבית אלה הרבה והוא מתבנה אבן גלל ואבתסם בכותליה ועביד התדך אספרנה מתעבדה ומוסלח בידיום. עדיין, עדיין שאינה נסביה אלך כנימה אמרנה להם מנסם לכם טעם ביתה דינה לממניה ואושרנה דינה לשכללה. ואף שמהתהום שאינה להם להודעותך ונטום שום גבריה דיברה שהום. וכנימה פתגמה הטיבונה לממר אנחנו המו עבדוי ואלה שמניה וערעה ובמיים ביתה דיאבה בני מקדמה דנה שני סגיאן ומלך לישראל רב בנהי ושכללה. להן דיר גיזו אבטנה לאלה השמיה יהב המו ביד נבוכד נסר מלך בבית כסדאה ובתדנה סטרה ועמה הגלילי בבית ברם שנה חדה וחורש מלכה די בבית חורש מלכה סמטעם בית אלה דנה למבנה. ואף מניה די בית אלה די דהבה וכספה די נבוכד נסר המפך מן היכלה די בירושלם והבל המו והיכלה די בבל
הפך בו כורש מלכה מן היכלה דיבבל והיבו שוש עשר שמר דיפי השמן סמן. ואמרת לי אלה אלמניה סייזיל אחתמו בהיכלה דיבירו שלם ובית אלה התבנה על אתרי עדיי שש בשר דח אתה תהב ושיה בבית אלה דיבירו שלם ועדיי ועד כעם מתבנה לילה שלי וכעם הן עמל כתב התבקר בבית גזייה למכת תמה דיבי בבל הן איתי דימי קורש מלכה סימטעם למבנה את אלה הדך בירושלם רעות מלכה על דינה שלעינה פרק וו בדיין דריה ויש מלכה סמטעם ובקרו בבית ספרייה די גזייה מהחתי תמה בבבל ושתקה באמחתה בברתה די במדה מדינתה נגלה חדה חקתי בגבה זכרונה שנת חדה לקורש מלכה קורש מלכה סמטעם ותאלה בירושלם ביתה יתבנה אתה נדה בחין דבחין ואושוהי מסובלין רובה אמישתין ותאה אמישתין נדבחין תאה בגלל תלתה ונדבח דיאה חדת ונפקת נקטה בית אלה תתייהד ואף מנה בית אלה בית אלה תדהבה וחספה דין אבוחד נסר המפך וחרדי בירושלם לבבל יתיבון ביהך החלדי בירושלם לאתרה ותחת ותחת בבית אלה כען תתניה פחת עבר נהרה שטל באוזניה ונחווה תהון הפסח היה דיבה עבר נהרה רחקים הבום תמם שבוקו לעבידת בית אלה דך פחת יהודי ושווה יהודי בית אלה דך בנון על אתרי ומניסים תעד למטה עבדות ומשווה יהודי אלך ובנה בית אלה דך ומחסה מלכה די מדת עבר נהרה אספרנה נפקתה תהבה מתייהבה לגבריה אלך אלה לבטלה ומה חשחן ונה תוריב ודוחריב ואמרין לעלבן ואלה שמיה חנטין מלח חמר ומשח כמאמר כהניה דיבירו שלם להבה מתייהב להום יום ביום אלה שלום להבון מהקרבית ניחוחין ואלה שמיה סלעים לחיי מלכה ובנוהים ומניסים תעם ויכול אנש וישנה פתגם עדנה נסע בביתה וזכיר תמחי עלוי וביתה וביתה נבלו התעבד על דנה ולהה ושקין שמת מה ימוגר כל מלך ועם די ישלח ידי להשניה לחבלה בית אלה דיך די בירושלם אנא דריה ושמתם
אספרנה התעבד. עדיין תתנאי פחת עברנה הרעה, שיתר בזנאי תכנבה תהום לקובל נשאלה. דריה ושמלכה כנימה אספרנה עבדו. וסבי יהודאי בניין המוסלחים בלבואת חגה הנביאה, וזכריה ברעדו בנו ושכלילו מטעם אלה ישראל ומטעם קורש ודר יבש ותחששת מלך פרס. ושסי ביתה דנה עד יום תלתה נירח עדה, והיא שנצ'ת למלכות דר יבש מלכה. ועבדו בני ישראל כהניה ולבאר, ושאר בני גלותה חנקת את אלה הדינה בחזבה. ויקריבו לחנקת את אלה הדינה תורין מאה, זוכרין 200, אמרין 400, ספירי עזין לחטאיה על כל ישראל, ותן עשר למניין שפטי ישראל. והקימו כהניה בפלגת הון, ולבייר במחלקת הון עבידת אלה דיבירו שלם ככתב ספר משה. בבקשה. וזה פרשי רד הנשתבן אשר נתן המלך אל תחשש עזרק כהן הסופר סופר דברי מספות אדוני לחוקב על ישראל. אל תחשש מלך מלכיה עזרק כהנה ספר דתה ואלה שמיה גמיר וכנת ניסים טעם היא כל מנדב במלכותי נעמה ישראל וכאן אוהי ולוויה נמח לירושלם עמך יהך. כל קובל די נקודם מלכה ושבעת יעתו היא שליח לבקרה על יהוד ולירושלם בדת אלהך די בידך ולהבלה כסב ודהב למלכה ויעתוהי ותנדבו לאלה ישראל דיבירו שלם שכנה. בכל כסב ודהב דיתהשכח בכל מדינת בבל עיב נדבו תעמה בכהניה ותנדבין לבית אלה הום דיבירו שלם. כקובל בינה אספרנה תכנה, וכספה דינה תורין דוחרין אומרין, ומלחה תהוב ונזכהון, וקרב הימו על מדבחה די, בית אלה חום די ירושלם. ומדי עלייך ועל אחייך, יטב ושאר, כספה ודהבה למעבד, רעות אלה חום תעבדון. ומניה דמתיה הבין לך בפולחן בית אלך השלם קודם אלה ירושלם. שאר חשחות בית אלך דיפל בלך למנתן תמתן מבית זה מלכה. ומני אני אל תחשס מלכה שים תעב בכל זבריה. די בעבר נהרה די כל די שאלן איכון עזרק כהנה ספר דתה ואלה שמיה אספרנה התעביד. עד כסף קוקרים מאה ועד חונטין קורין מאה ועד חמר בתים מאה ועד בתים משח מאה ומלח אלה חיטב. כל די מנטעם אלה שמיה התעבד אדרזדה לבית אלה שמיה
דילם עליה וקסב המלכות המלכה ובנוהי. וחום מאוד עין לי כל כך הנייה ולוויה, זמריה תרעיה נתיניה, פלחי בית אלה הדנה, מדבלו והלך בשליט ומרמי עליהום. ואנת עזרה כחמת אלה הרדיבידה, מני שפטין ודיינין, ללבוד דנין לכל עמדי, בעבר נהרה לכל ידעי, לתי אלך ודי לה ידע והודעון. לכל די לה והווה עבד, לתדי אלך ודתדי מלכה, אספרנה דינה והווה מתעבד מנה, הלמות הלשרשות הלענש נכסין ולאסורין. ברוך אדוני אלוהי אבותינו אשר נתן כזאת בלב המלך לפאר את בית אדוני אשר בירושלים, ועלי תחסד פני המלך ויועסם ובשרי המלך הגבורים, ואני התחזקתי יד אדוני אלוהי עלי ואכבסה מישראל ראשים לעלות עמי.